הרי שכיחה של יום שבת, אף על פי שעדיין זה לא הגיע לצאת הקרבים, אסור ללמוד דברים שאסורים ללמוד בשבת. ולכן לא ילמד, רק אם רוצה ללמוד, ללמד דברים שמותרים בשבת. אבל ברכת המזון ודאי יכול לברך גם אחרי שקיעה. האדם יכול לאכול עד דקה לפני השקיעה ויפסיק אחר כך את ברכת המזון, יברך עם כל הפסוקים, אפשר לברך גם אחרי שקיעה, כי ברכת המזון זה לא תלמוד תורה, זה לא לימוד, אבל יש פה פסוקים, אז לכן יכולים לברך ברכת המזון גם אחרי שקיעת החמה. בשבעה, כמו השנה שחל ביום ראשון, או גם בשנים ששבעה חל בשבת ונצא ביום ראשון, סעודה שלישית אפשר לאכול עד דקה, חצי דקה לפני השקיעה. דקה בערך, דקה לפני השקיעה, זה אני מנע מלאכול את הסעודה, וכן זמירות של שבת, עד שקיעה אפשר לזמן, אחר כך כבר אסור. והיות ולנעול נעל של אור בין השבשות, כבספק חל שבעה או לא, לכן גם את הנעליים, תכף אחרי שקיעה, יוציא את הנעליים, זה נעליים של נעלי אור, וכדי שלא ייראה שהוא עושה את זה בשביל אבלות, אז ילך לנוח על המיטה הזה, לשכב על המיטה הזה כמה שניות, כאילו נוציא את הנעליים בשביל לנוח, לא בשביל צבא. אחר כך יקום המיטה וינעון נעלי פלסטיק. ובכל שנה שחל בחול, אנחנו נעלים, מוציאים נעלי אור ולובשים נעלי פלסטיק עד שעה לפני השקיעה, זה עדיין משקיעה, אבל בשבת יפסה לתוקח, זה נקרא שעושה לשם אבלות, לכן צריך לחכות עד שקיעה, מיד בשקיעה להוציא את הנעלי אור, וכדי שלא ייראה כאילו בשביל אבלות בשבת, אז זה ילך נווה. וגם בבגדים לא צריך להוציא רק אחרי תרגבים. בגדים של שבת לא יוציא אחרי שקיעה, כי עדיין זה ספק שבת. וכאן אי אפשר לעשות בצורה שלא ייראה כאילו בשביל שבת, זה נראה שמחליף את הבגדים. לכן הקיעת תרגבים יחליף את הבגדים. גם אותם שנוהגים להחמיר כמו שיטת רבנותם עליו השלום, אותם גם כן צריכים בחצי שעה, יותר רחבים, זה חצי שעה לשקיעה, זה צריכים של הגאונים, צריכים להחליף את הבגדים. כאן זה לא אבלות, כאן זה לא חילול שבת. חילול שבת זה לא חילול שבת, ולכן גם אותם שמחמירים את רבנותם צריכים להחליף. וכי אם לא מחליפים, אז בשבת, בשבת זה לא טוב, ולכן צריך להוציא, להחליף את הבגדים. ויש בזה כמה שאפשר, צריך אדם להיזהר בעניינים האלה, שיש כאן גם שמירת שבת וגם עניין של שבת, ולכן יעשה מעמד שלא ייראה חילול שבת, לא ייראה אבלות בשבת, לא ייראה שעושה אבלות לצורך מחליף בגדים על נעליים, יעשה כמו שאמרנו.